והוא מקבל אספקה של חלב לחצי שנה. חצי שנה חברים, כניסה חינם כאן למשימה של אייזיק. זה לא הולך ברגל חברים, זה הולך מהכיס של אייזיק. ולמקום הראשון חברים יקרים, על התלבושת, על ההשקעה, על הריקוד, שנה חינם, כניסה למסיבה של אייזיק. למי הולך? איזה מתח? למי? לשקע וטקס, אבטר ואשתו חברים, לקפוץ איתם חברים. תודה לשופטים.